יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו. סכנת השמש. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו. שלום, עכשיו מתחיל החופש הגדול, עושים עכשיו הרבה טיולים. אז בואו נבדוק אם אתם מוכנים לטיול. נעליים לקחתם? אוכל לקחתם? שק שינה אתם לקחתם? טוב, אז נראה לי אתם לא צריכים אותי, אני יכול ללכת. רגע, נראה לי שכחתם כובע. כובע הוא מגן על הפנים כדי שלא יחטפו מכת שמש. יש גם את הספרי הגנה. ספרי הגנה עושה שלא יפרפו. אני ובגר. אל תשכחו רק לשתות. עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם, סלם עלינו ועל... נסיעה באופניים בלילה. דבר ראשון, צריך לבדוק באופניים שהבלמים תקינים ושההילוכים תקינים, אחרת זה יכול להיות סכנת נפשות. דבר שני, צריך ללבוש אפוד זוהר ומחזיר אור כדי שהמכונות יראו אותך שאתה נוסע. לבנות גם יודעים פנס כדי לראות את הדרך. ואסור לשכוח את הקסדה שמגינה עליך מפני נפילות, ועכשיו אפשר לצאת לדרך. ילד, תראה איך אתה נוסע בלי שום מגנים. בסוף! פחות צריכים מגני ברכיים. נפוד? מה אתה? עם אפוד. עוד זוהר. לא פנס, מה אתה רציני? פנס. לא צריך שתוכל לראות בדרך. והדבר הכי חשוב, קסדה. באמת, נו, מה אתה רציני, אחי? עכשיו אתה סיפור, אתה מבין? עכשיו אתה יכול ללכת. כמו שצריך אני רואה אותך. עכשיו תיסע כמו... יאללה, ביי. ביי, סע. סענו? ועכשיו אפשר לצאת לדרך.